אתה מקים בן אדם שלו... לא, אז עכשיו אני הופך את זה. אני מסביר לך את ההיפוך. בן אדם שיש לו דעה עצמאית משל עצמו, הוא אומר, מה טוב לי? לי, עכשיו, מה טוב לי? להגיד שהכל טוב לי, נכון? מה הכי טוב לך? להגיד שהכל טוב לך, נכון? יש משהו יותר טוב מאשר להגיד שהכל טוב? עכשיו, למה בן אדם לא אומר הכל טוב לי? מה זה להגיד הכל טוב? כי הוא מתחשב בדעות של אחרים. כי הוא אומר, אין לי דעה משל עצמי, אבל הם אומרים שזה רע. לא, אבל אם אתה כאילו חונכת או שיש לו מחשבה... אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה. אומרת לך שחתונה זה טוב, שמעמד זה טוב, בוא ניקח כסף, בסדר? כסף, אני צריך כסף כדי להרגיש טוב. עכשיו, אין לו כסף, בסדר? יש לו בקושי לאכול. הוא גם בבוקר לעבוד מ-8 עד 5. אתה אומר לו, תגיד שטוב. בוא נניח, תקשיב רגע, טוב, טוב, בסדר, עכשיו תקשיב. בוא ניקח בן אדם, רגע, רגע. בוא ניקח בן אדם, שולחים להוציא אותו להורג. עד כאן בסדר? יפה. מה אנחנו אמרנו? תקשיב, מה אמרנו? אמרנו כזה דבר. או בן אדם שנשרף לו הבית, לא משנה, עכשיו מה אמרנו? אם אתה תסתכל על זה באופן אינדיבידואלי, זה רע לך, כי אתה לא רוצה למות. כי לא, אתה לא רוצה למות, אתה רוצה לחיות, אתה לא רוצה שישרף לך הבית. אבל מה אמרתי את האסטרטגיה? אם תסתכל על זה באופן כללי, תגיד, כמו של השמש לא אכפת אם אני מת או חי, גם לי לא אכפת אם אני מת או חי, זה ניטרלי, נכון? זה קו חשיבה אחד. זאת אומרת, מה אמרתי? שאם אתה מסתכל על זה באופן אישי, זה טוב ורע, ואם אתה מסתכל על זה באופן כללי מבחוץ, זאת אומרת, זה לא משנה, אני חומד, זה לא משנה אם שרפו לי את הבית או לא. זה נכון? כן. יפה, עכשיו בוא נהפוך את זה. מה ההיפוך? שאתה שומע? תרכז בהיפוך. אנחנו עכשיו הופכים את זה. בן אדם הולכים להוציא אותו להורג. אני טוען עכשיו טענה הפוכה. הסיבה שהוא כל כך רע לו מזה שהולכים להוציא אותו להורג, זה בגלל שהוא לא מסתכל על הדברים באופן אישי, אלא מסתכל באופן כללי. מה זאת אומרת? אם בן אדם עכשיו הולכים להוציא אותו להורג, הוא ישאל את עצמו, מה אכפת לי מוציאים אותי להורג? וואלה, לא אכפת לי. תכף זה, מה אכפת לך? עכשיו, למה אכפת לך? כי אתה אומר, אבל לימדו אותי שזה רע. אתה מתחשב בדעות של אחרים. אין לך דעה משל עצמך. כי ביחס לעצמך, מה אכפת לכם אם שרפו לך את הבית? מה אכפת לכם אם הורגים אותך? מה אכפת לכם אם אתה מת מחר? יש שם מנגנון הישרדותי שאומר... לא, אבל זה לא נכון, זה לא נכון. בוא נניח שזה נכון, אבל זה לא רק נכון, כי חלק מהסיבה זה סביבתי. חלק מהסיבה שאתה לא רוצה למות מחר, וחלק מהסיבה שאם תהיה פצוע שאתה תטפל בעצמך, זה לא רק הישרדותי. אם לא היו מחנכים אותך... מה? הסיבה נכון. זאת אומרת, רגע, זאת אומרת, נכון. זאת אומרת, נכון, כי גם החיים מחנכים אותם. זאת אומרת, דרך אגב, אריה פצוע, לא בהכרח הולך לטפל בעצמו, מטפל, לא מצליח, יושב עד שהוא מת. לדוגמה, הוא לא מתחיל... אני רואה את זה בחתולים, סטיקים הסגורים שלו. רגע, אבל מה אני בא להגיד? תקשיבו להיפוך, אני מסביר הפוך. כי כדי ללכת למקום של השווה, זה לא רק לברוח לסך הכל. אתה גם יכול לברוח פנימה. אתה יכול להגיד, עבורי, כרגע, אכפת לי? מה אכפת לי? הסיבה שאכפת לך זה כי אתה לא אומר יש לי דעה עצמאית, אתה אומר לא, אני חייב להקשיב למה שאחרים אמרו לי על מצבי. עוד פעם, יש שתי אסטרטגיות איך להגיע לשווה. לא יודע אם אני חייב, זה מושתל לי. אז אתה אומר, אם אני יוצא החונצה זה שווה, אם אני יחס פנימה הכי עמוק זה שווה. בדיוק. ובעיה נמצאה זה כל הרעשים. אבל אני מסביר גם למה. אם אתה תגיד, אני בן אדם שמעכשיו אני לא מתחשב בדעה של אף אחד, רק בדעה שלי. אם אני מתחשב רק בדעה של עצמי, מה שזה מוביל אותי שתמיד יהיה לי טוב. למה תמיד יהיה לי טוב? כי אם אני מתחשב רק בדעה של עצמי, אז כל מה שקורה לי, אני אומר שזה טוב לי. מה, אני למה, אני דפוק להגיד שזה רע לי? למה שאני אגיד שזה רע לי? לעצמי, כאילו. אבל למה בן אדם אומר שרע לו? כי חינכו אותו שזה רע, שזה רע. יש שקולות. יש, למה, אם אתה... יש את המציאות ויש את מה שאתה רוצה. אם יש פער בין מה שאתה רוצה לבין המציאות, מי גורם לך לרצות לשנות? השאלה היא זה פער וכמה אתה רוצה. אבל מי גורם לך לרצות? אבל מי גורם לך לרצות לשנות? זה... אבל יש שתי דרכים להימלט. אבל יש שתי דרכים להימלט מזה. חוץ ופנימה. או שתגיד, ביחס למציאות זה לא משנה. או שתגיד, ביחס אליי בלי השפעת הסביבה זה גם לא משנה. ביחס למציאות כולה לא משנה מה קורה לי, וביחס אליי, אם אני נקי, בלי דעות של אחרים, גם זה לא משנה. שכלית, מבין אותך. אלא מאוד. שאתה לא מתאר לך. יש פה שתי בעיות. בדיוק. עכשיו, סתם דוגמה. אני אסביר לך, בוא נגיד לך. זה לא חלק מאמין. שנייה, מחר, לא. אני מאמין לדרך הזאת מאוד. זה נראה לו הגיוני, רק הוא אומר שזה לא ישים. עכשיו, מחר זה לשלם את המשכנתא שלי, את הסחירות שלי, את הדלק שלי באוטו, ואם אני לא יודע שזה לא יהיה לי, אז נכון שזה לא משנה. יש לי שאלה, בוא נניח שתמות.
בסדר. מה זה משנה, אם הייתי מת, היה פותר לי עוד 30 שנה של סבל הנערות שלי. זה יכול להיות שהיית חוזר בעוד סיבוב, אבל תקשיב. לא משנה, זה... רגע, אבל תקשיב, תקשיב שם, תקשיב שם. בוא נניח שאתה מת. אבל עזוב, לא משנה, בוא אני אלך איתך אחרת, תקשיב, בוא נלך אחרת. אתה טוען טענה בסיסית, אתה אומר שזה לא ישים. אתה אומר שאי אפשר ליישם את זה, כי זה נוגד את מהלך החיים של העולם שלנו, נכון? אם לא יהיה אכפת לי, אני לא יאכל, לא אשתה ואמות, בסדר? זה מה שאתה טוען, נכון? אז עכשיו יש לי שתי תשובות, שתי תשובות. עכשיו בוא נניח שאתה צודק, שאם אתה תלך עם זה עד הסוף, אתה לא תוכל לשרוד בעולם, נניח, אז תלך עם זה קצת יותר. אוקיי, כאילו אני לא אומר לך עד הסוף, לך קצת יותר. זה דבר ראשון, תבין מה התשובה נתן לך? לא אומר כך, אני לא אכפת לי משום דבר, אומר, תגיד, תקשיב, מה שאני חייב אכפת לי, מה שאני לא חייב לא אכפת לי. תציב את הגבול, תציב את הגבול. אז אני חי כזה, אני הולך לפי איך שכאילו... רגע, אבל יש עוד אופציה, יש עוד אופציה, יש עוד אופציה, שאם תלך, ורוב האנשים לא עושים את זה, ולכן הם תקועים, אם תלך עם אחד הצדדים עד הסוף, אתה גם תהיה בסוף בשלום משני הצדדים. זאת אומרת, אם תגיע למצב שתגיד, לא אכפת לי משום דבר, כל כך לא אכפת לי, שגם לא אכפת לי שאכפת לי. ואז בעצם אתה הקפת את האכפת לי, ולא אכפת לי. עוד אותו. יש את הדרכי מילות, יש את הדרכי מילות מהפרדוקס. אתה אומר, אם אני אגיד שלא אכפת לי משום דבר, אז איך אני אחיה בעולם שאכפת לי בו מדברים? זאת השאלה. נכון? אם אני אגיד שלא אכפת לי, אז איך אני אחיה בעולם שאכפת לי? איך להגדיר את מה שאני שאלתי? אני עכשיו... כן, רגע, אבל בוא, אתה אומר דוגמה. טוב, אם אני אגיד שזה שווה, אז איך אני אקשיב מה הלקוח אומר? לא משנה, אנחנו מבינים את הדוגמה, לא צריך את הדוגמה. אתה מדבר על קו חשיבה. אם אני אצמד למקום שהכל שווה בעיניי, אז איך אני אדבר עם לקוחות, איך אני אתנהל בעולם, איך אני אשם ברכב? איזה שני כביכול בחברה. לא, לא יש יותר אינטרס, אבל אתה אומר, אבל אתה לא תשרוד. אתה מציג קונפליקט, אתה אומר, תראה, אני מבין מה אתה אומר, אני יודע שזה שחרר אותי מהפחדים והחרדות וזה וזה, אבל זה גם משחרר אותי מהעולם. זה מה שאתה אומר, נכון? התשובה הראשונה, אני אומר לך, תנסה לעשות את זה פחות. אבל זה אתה אומר, לא, אני לא רוצה פחות. רוצה עכשיו, תן לי פתרון, שיהיה בכלל בלי חרדות, אוקיי? נגיד. אז אני אומר לך, שתלך לקצה. אחד מהם. נכון שזה מפחיד, נכון שזה מלחיץ, לא יודע מה. אבל בקצה, של אחד הצדדים זה מסתדר. מה זאת אומרת? יש פה שני צדדים. צד אחד אומר, לא אכפת לי מה קורה לי. צד שני אומר, אכפת לי מה קורה לי. בסדר? זה שני צדדים. עכשיו, בוא נלך לצד של לא אכפת לי מה קורה לי. עכשיו, אם לא אכפת לי מה קורה לי, צריך אני אתנהל פה בעולם של אכפת לי מה קורה לי. תשובה אחת אומרת, אז מה יש תשובה? תשובה אחת אומרת, תראה, לך ללא אכפת מה קורה לי, תגיד, לא אכפת, לא אכפת לי מה קורה לי, וגם לא אכפת לי איך אני אתנהל. שנייה, זה תשובה הראשונה. היא כל כך לא אכפת לי, שגם לא אכפת לי מבחינתי, שאני לא אשלם את הזה ושידרוס אותי הרכב. לא אכפת לי. כך, מה שיהיה יהיה. זהו, שחרר לגמרי, לגמרי, שחרר, תחשוב שאתה לא קיים, מס, זהו, לא אכפת לך. תאורטית, אתה יכול לעשות את זה, אבל בדיוק לעשר דקות. בדיוק לא, אם אתה עושה את זה... אתה ניקח, אתה קבל את הקפה הראשונה, אני אגלה לך, אני אגלה לך בשושו. מהר מאוד. תקשיב, תקשיב. אם היית עושה את זה לחלקיק של רגע, היית מסתדר. אתה לא צריך לעשר דקות. אתה מספיק של אלפית המילימטר של השנייה, עשית את זה, אתה בן אדם אחר לנצח, עד שיתחלף לך המוח. בעיקרון זה מספיק. חלקיק של רגע אחד, שאתה אומר, וואלה, לא אכפת לי כלום, וזהו, וזה נגמר. זהו, אין לא משנה. לא, ועכשיו, אחרי שאתה אומר את זה, אז אם אתה באמת חווה את זה, עכשיו מעצמו, אתה הולך, עושה, נלחם, נאבק, מה שאתה רוצה. אבל אתה מחובר למקום של השווה המוחלט. אתה מבין מה אני מנסה לומר? כן, אבל אני כאילו... מה אתה הבנת? בוא נגיד, לפעמים יצאתי מעצמי, מה שנקרא בתמונה הגדולה, יצאתי החוצה. אבל לא בשלמות. אני לא יודע מה זה, אף פעם, מה שתביא. אתה יודע מה זה בשלמות? אתה יודע מה זה בשלמות? אתה יודע מה זה בשלמות? אתה נכנס עוד פעם לחיים. אתה יודע מה זה בשלמות? לא. אז אני אספיר לך. בשלמות הכוונה בלב שלם. מה זאת אומרת בלב שלם? שאתה הולך ברחוב, ומבחינתך אתה כלום. זאת אומרת, מבחינתך אכפת לך מה יקרה לך, כמו שאכפת לך מה יקרה לפילים שנמצאים פה. אתה מוטרד מה יקרה לפילים? לא. עכשיו תחשוב שאתה שקוף. שאתה חווה בחוויה שלך, מבחינתך אכפת לך מה יקרה לך, כמו שבא לך מה יקרה. אני לא יודע איך אני יכול לחשוב ולשכוח את עצמי. אז תגיד שאתה, אבל קודם כל אני מסביר לך שזה נקרא בלב שלם. לב שלם, אתה יודע איך אתה מגיע לזה. אם נגיד היית מבין את מה שהוא אמר קודם, היית מגיע לזה. אם היית חושב שאין לך בחירה חופשית,
אז ממילא היית שם. כי אם אני בכלל חופשית, אז בכל מקרה זה לא משנה שאני מוטרד, שאני מוטרד. דדיק, מצד אחד יש לך בחירה חופשית, מצד שני אין לך בחירה חופשית. הוא לא בטוח, הוא לא בטוח. מאיפה בחירה חופשית? לא משנה, הוא לא בטוח שאין לו. לא משנה, לא משנה. אני אומר לך, ממני אישית, ממני אני אישית, ישבתי, הייתי לחוץ, מה יהיה איתי, איך אני אסתדר? אמרתי, זהו, לא יודע שום דבר, כלום, כאילו זהו, לא יודע ללכת, מבחינתי אני גם לא יודע ללכת. כלום לא יודע, זהו, סגור, סופי, שחררנו לגמרי, זהו, סגור, זהו, כל הצדדים. עכשיו פתאום התחלתי ללכת, זהו, אתה מבין? וזהו, ועכשיו אני מדבר איתך. טוב, וכך התפתחו האירועים. אבל החוויה היא כל כך חזקה, שמבחינתך אתה לא יודע כלום, כאילו אפילו איך קמים אתה לא יודע. לא יודע כלום, כלום, כלום לא יודע, לא יודע איך קמים, לא יודע לדבר, לא יודע איך קוראים לי, לא יודע שום דבר. זה חוויה או חרדה? זה חוויה, למה חרדה? לא, לא, זה חוויה, זה חוויה סוף הדרך. זה נשמע לי כאילו שנכנסת ללחץ, מה יהיה איתי? לא, זה היה לפני, לא, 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 לפני כן, תראה, אני ישבתי עם עצמי, ניסיתי להבין מה נסגר איתי. אמרתי, רגע, אתה מחליט, אתה לא מחליט, אתה כן מחליט, לא מחליט, אתה כן רוצה, לא רוצה. אז בוא נסכים שמיליאנדים כמוך ישבים עליך, אף אחד לא יקן. אבל אגיד לך לאיפה הגעתי בסוף, אגיד לך לאיפה הגעתי בסוף. עכשיו, ופחדתי כי הבנתי שאני לא מנהל, אבל אמרתי, רגע, אבל אם אני אזדהה עם זה שאני לא מנהל, אז ידפוק אותי. אמרתי, מה זאת אומרת? אבל אתה כבר עכשיו לא מנהל, זה לא משנה שאתה חושב, בפועל אתה לא מנהל. אני לא יודע לחשוב אפילו, כמו שאתה אומר. זה לא הגיע לי ביום אחד. בסוף זה התגבר עליי, בסוף זה התגבר עליי, שראיתי את זה מול העיניים, כאילו זהו, ואז כבר אתה משחרר לגמרי. עוד פעם, עוד פעם. תקשיב, אני ישבתי והבנתי... אז כמובן זה כמו הנס, כמו שאתה אומר. לא, אבל זה תהליך שגרם לזה לקרות, זה לא מעצמו. אני חפרתי וחפרתי מי אני, מי מחליט לי, מי שולט בי, וכו' וכו' וכו'. חפרתי את הסיפור, ואז בסוף הגעתי לזה שאני לא קיים בכלל. אוקיי? עכשיו, היה לי, כאילו, הבנתי שאני לא קיים, לא הבנתי איך אני מבין את זה, כי אני מבין את זה שאני קיים, אבל הבנתי שחשוב שאני לא קיים גם כן. עכשיו, אם הייתי מזדהה עם זה, אתה אומר, רגע, אבל אם אני אלך עם זה, אז כאילו, אז איך אני אדבר? כאילו, אם אני אגיד, וואלה, לא קיים וזהו, אז איך אני יכול עכשיו לדבר? כאילו, איך אני יכול לקום? כאילו, כי אם אני חושב שאני לא קיים, וזה נכנס לראש, כאילו, אם זה ממלא אותך, אז אתה לא יכול לפעול. וזה מלחיץ, כי אתה אומר, רגע, אבל מה יקרה לי, מה יקרה לי, מה יקרה לי, ובסוף זה היה כל כך חזק, שזה כבר לא ימנותי גם מה יקרה, כאילו מבחינתי זה לא קיים וזהו, נגמר הסיפור. עכשיו, בלא קיים אתה לא קיים, ועכשיו אתה פותח את העיניים, עכשיו אתה פותח את העיניים, הנה, אני פה, איך אני פה, לא יודע, אז אתה מדבר. אז עכשיו אתה מסתלבט לפי מה שאתה אומר. לא אתה מסתלבט, עזוב, אני לא מגדיר, עוד פעם, אני לא מגדיר, לא יודע. עכשיו, בואו נמצא, תן איזה שם. נגיד עכשיו זה מצלמה, נכון? אנחנו רואים את המצלמה הזאת, יש לה חלקים, מעגלים חשמליים. תכלס המצלמה הזאת לא קיימת. נו. זה עכשיו מנגנון מסוים, נכון? נניח. אז אני יכול לראות את עצמי בתור מנגנון. אתה לא מבין למה התכוונתי. שנייה, אני דקה. לא, היא קיימת כמעט, היא קיימת כבקיסים. היא קיימת, אבל איך בישות, כאילו, ישות שקיימת בי, אז זה חושב, אתה יודע, או משהו. כשאני אמרתי לא קיימת, כשאני אמרתי לא קיים, זה לא קיים בכלל. זה לא קיים כביטוי של, זה לא קיים בכלל.